במערב הפרוע, בין גבעות אבק ושלטי עץ חורקים, שכנה העיירה הקטנה, דריי קריק, מקום שבו אפילו הרוח ידע את שמות התושבים. בוקר אחד הגיע לעיירה מטייל עם מגפיים מצוחצחים וצעיף אדום כאילו יצא מסרט. הוא דחף את הדלת של האכסניה ואמר בלי למצמץ, אני צריך חדר לשבועיים, כמה זה עולה? בעל האכסניה כמעט נפל מהכיסא, מזמן הוא לא ראה תייר, ובוודאי לא כזה שמדבר כמו מישהו שיש לו באמת כסף. $50, הוא אמר, בחצי התנצלות. לרגע היה שקט, ואז המטייל שלף שטר של $50 והניח אותו על הדלפק. בעל האכסניה לא בזבז שנייה, הוא ידע בדיוק למי הוא חייב. לנגר, על תיקון המרפסת שכבר אימה להפוך למגלשה. הוא רץ לנגריה, הניח את הכסף על השולחן ואמר, הנה, סגרנו את החוב. הנגר חייך ואמר, אתה לא מבין כמה טוב שזה הגיע היום. הוא עצמו היה חייב בדיוק $50 לנפח על סט כלי עבודה חדש. לכן הוא צעד אליו, נופף בשטר כאילו מצא זהב, ושילם לנפח את חובו. הנפח גירד את סנטרו. זה בול הסכום שאני חייב לבעל האכסניה על הלינה של המשפחה שלי חודש שעבר. וכך, בתנועה מעגלית מושלמת, חזר השטר בחזרה לבעל האכסניה. ופתאום, פלא, החובות נעלמו, כולם התהלכו בעיירה כאילו לפתע ירדה מהשמיים ברכה. אלא שבבוקר הבא ירד המטייל במדרגות בפנים חמוצות. החדר לא לרוחי, הוא אמר בקור. אני מבקש את כספי חזרה. בעל האכסניה עיקם את אפו וסירב, אבל לאחר ויכוח להוט, המטייל שם את נשקו על השולחן עם מבט נוקב ודרש את כספו בחזרה. למראה זה פתח את המגירה, שלף את השטר והחזיר אותו למטייל. הזר לקח את הכסף, עלה על סוסו ונעלם בקו האופק. וככה, בפחות מיממה, כולם נשארו בדיוק כמו שהיו, רק הפעם ללא חובות. לפעמים אנחנו חושבים שהכסף הוא הכוח שמחזיק את העולם, אבל האמת הפוכה לגמרי. הערך האמיתי לא נמצא בשטר עצמו, הוא נמצא במעגלי האמון, בהתחייבויות ובחובות שאנשים נושאים ביניהם. לא הכסף מניע אנשים, אלא החוב. הכסף רק עובר מיד ליד, אבל החובות הם אלו שמזיזים את החברה, מקשרים בין אנשים וגורמים לעולם להמשיך לנוע.